בסייעתא דשמא המשיכים סימי רע בייז, אמצע סעי בייז במילים ואם התחיל באחס מכל אלו. למדנו בשיעור הקודם, המחבר פוסק, מאז שהגיע הזמן של סמוך למינכה גדולת, דהיינו מחצות היום ואילך, שזה חצי שעה לפני תחילת זמן מנחה, אסור להתעסק בחמישה דברים שחוששים שמא יימשך, אבל כל זה רק לכתחילה. אומר המחבר, ואם התחיל באחס מכל אלו, הוא התחיל באיסור. אינוי מפסיק אף על פי שהתחיל באיסור, דהיינו אפילו התחיל סעודה גדולה, לא רק סעודה קטנה שהמחבר עושה, או שנכנס לבורסה כגדולה, וכאגבנו בשאר דברים, תספורת וכולי, שבזה יש ודאי לחוש שמא יימשך הרבה, בכל זאת אינו מפסיק, למה? מסיים המחבר, והוא שישעוז ביוהים להספלל אל אחר שיגמוס סעודו שויהים מלאכתוי. אבל אם הוא יודע שלא, אז הוא צריך להפסיק, כבר נראה. רק לכתחילה אסור להתחיל, אפילו סודה קטן או שמא יימשך, אבל בדיעבט שהוא כבר התחיל, לא מצווים עליו להפסיק, מי יודע שיכול לגמור את הסעודה או את ההתעסקות, ואחר כך להתפלל. מוסיף המשתברורו, לא רק שהוא התחיל בחצי שעה שלפני הזמן, אלא אפילו התחיל אחרי שהגיע כבר זמן מינכה גדוי ואפילו אחר כך הוא התחיל. כל שלא הגיע עדיין החצי שעה שלפני מינכה גדוי הוא לא צריך להפסיק. אבל אם הוא התחיל בחצי שעה... שלפני זמן מיכר קטן דהיינו אחרי שעברו תשע שעות ביום. אז הוא מפסיק אפילו שיש שעות הרבה עדיין עד הערב, כי עיקר זמן מינכה ממכר קטן ולמעלו, ואין לקמן בעגו, נראה ברמות שנוהגים להקל בזה, אבל זה מעיקר הדין. ואפילו שמבואר בשמי תוף ריש נובי, בית שזה צורך מצווה דרבו אינו פוסק, אפילו כשהתחיל באיסור אם עדיין יש שעות לקיימה, כותב רב עקיבא איגר שלעניין מינכה יש להחמיר יותר, כמו שהמשתברו מסביר כאן, כי עיקר זמן מינכה בתחנת ולא אחר כך, דהיינו שעתיים וחצי לפני השקיע, כי אז היו מקריבים קומטומית ברוב הפעמים ולא היו רגילים לאוכרה. מי שמיוחד יתעלה בתפילה של שלומים, למשל, הוא שכח להתפלל שחיס, צריך להתפלל מנחה פעמיים. הוא התפלל פעם אחת למנחה, כאילו צריך להשלים שחיס והוא התיישב לאכול. יש הומים שלא מפסיק, כמו באקה בסימון ק"ח, ויש הומים שיפסיק, כי צריך להסמיך את התפילה השנייה לראשונה, ממש במשתברו שכך הוא מכריע להפסיק. מסיים המחאה, כמו שאמרנו, אבל אם אין שירות להספלל אחר כך, אם הוא יודע שאחרי הסעודה הוא לא יספיק להתפלל, צריך להפסיק מיד, ולא לסמוך שעוד שעה יש עוד הרבה זמן. אפילו התחיל בהיתר מפסיק, דהיינו אפילו שהוא התחיל בשעה לפני חצות, ואפילו עוד היום הגדול, כל שיודע שתימשך סעודתו ומלאכתו עד שתחשך, צריך להפסיק מיד, שמא ישכח ויעבור הזמן לגמרי. אז אמרנו שאם התחיל אינו מפסיק, מה, זה נח... מה נחשב כהתחלה? אז המחאה פה מפרט, ומה אם עשה אטחולס תספוירס, מי שיניח סודר של ספורים על בירקוב, כדי שהסערות לא ילך לכותו. ואטחולס מרחץ, מי שיפשט לבושו אליון. ואטחולס בורסקי, מי שאיקשור בגד, סינר, בין כתפיו, כדרך הבורסקים. ואטחולס דין זה תלוי. אם הוא יעסוק עם בויק, וישבו לדון דין את אירס לפני זה, עכשיו רוצים לשבת דין תהיר חדש. מי שיתחילו בעלי דין עם ליטוין, זה נחשב כהתחלה. ואם לא היו עסוקים בוים, מי שיס הם היו נוהגים להתעטף בגלימה שעשו בדין, כיוון ששכינה שורה עימהם. ולדידן שלא מתעטפים, מי שישבו עדייתא לא דום, רגע שמתיישבים הדיינים כדי לדון. ואתחולה סחילה, מי שאיטו ליהודו לסעודה. מי שרגיל לפתוח את החגורה לפני הסעודה, אז מאז שהוא פתח את החגורה, אף לפני נטילת הדין, זה כבר נחשב כהתחלה, הוא יכול לאכול לפני מינכם. עד כאן שיטת המחבר. שאסור אפילו סידוקטנו וכמשאר הדברים סמוך למיכא לח... גדוילא דאל מחצוי סיועים. בדיעבד אם הוא התחיל אם יש ישעוס לא מפסיק. כעת נעבור לרמוש כמו שהזכרנו בשורה הקודם הוא פוסק כמו התירוץ הראשון בגימורי. אגבי יש חולקים בסביר אלוהו דסו דסודוקטנו מוטר. ואינו אוסור סמוך למיכא גדוילא רק בסודס נישואין אוי מילה. סודק דוילו לא, זה לוקחת הרבה זמן חוששים שלא יימשך הרבה עד שיעבור הזמן. הוא עדין סעודה של פדיון הבן, שיש שם הרבה בני אדם בסובים, ועל ידי זה רגיל הדבר להימשך. אבל סעודה רגילה, גם סעודה שבס ויום של אדם פרטי, לא העמיקה סעודה גדולה. אבל סוסף מסתפק, אם בני ביתו מרובים, אולי סעודה שבס, כן עכשיו יקרה סעודה גדולה לו. לא. המשתמש לא מביא זאת, כנראה שפשוט לא, כסקום אסכולה, אחרונים, להתיר גם מי שיש לו משפחה גדולה. ובא כמיסים מאוד טוב חיישה מכתס, שיש נהגו באיזה מקומות אחרי מינכס שהם תבריש, הם אז שם הוא כותב שאינו קדים מכמה טעמים, ואחד מהטעמים, כיוון שזה לפני קריאת שמע של הערבי, זה שם הוא מלמד סחוס, כיוון שזה רבי מתקר הדודה. יש כאן היתר של מתקר הדודה, והארגריש של יאשיב כותב ששניים זה כבר נחשב רבים, אבל דווקא ילא, אה, אנשים רגילים או בני ביתו, לא ילדים קטנים ולא אשתו. מה שנהגו לעשות קידוש לבית הכנסת מסוכנוסטרית לפני מוסף, על הגרישה הזו ברוך כותב שכיוון שאוכלים רק מניתר תרגימה, וגם יש רבים שמזכירים זה לזה מותר. אפילו אוכלים יותר מקבייצה. מי שהולכים הביתה יכולים לסמוך על זה שיש זמן קבוע. אומר המשתברו לדידו לפי שיטה זו של הרמור, אז תספורת רגילה, גם מותר שמונחם מניחי גדולי, רק תספורת מיוחדת שבד, שבדלושו זה אסור. ומרחץ, דווקא כולם מי זה סדר מרחץ ורק להזיע, מותר. ברוסקי, דווקא ברוסקי גדולי לתחילת העבודה, לא רק לעיין בעלמא. ודין, דווקא להתחיל דין תוירה, שלוקח הרבה זמן, חושבים שמעבור הזמן, אבל גמר דין לחוד מותר. אבל כל זה סמוך למחקדוילה, או אחרי זה, עד סמוך למחקדוילה, אבל סמוך למחקדוילה. דיין אם תחילת שעה עשירית ולמעלה, והיינו שלוש שעות לפני השקיעה, שלוש שעות זמניות, גם לפי שיטה זו אסור בכל אלה, אפילו בסעודה קטנה וכדומה. ולא רק לכתחילה, אלא גם בדיעבד. אם התחילו סמוך למחקדוילה, רק כשמגיע הזמן של מחקדוילה צריך להפסיק. סיום השיא בעזרת השם בשיעור הבא, עד כאן הדף היומי.